היום אנחנו נלמד מגילה דף ג', הדף היום מוקדש לידי ג'ול סילברסטין, לעילוי נשמת מזל טוב בת שלום. בגלל שזה לקראת סוף השנה, אנחנו מפרסמים עכשיו את הידידי הדרן, אז מי שנהנית מהשיעורים ורוצה להצטרף כידידי הדרן, אפשר להיות, זה תרומה למותה, עכשיו יש לנו גם סעיף 46, אז אני ממש ממליצה לכולם להצטרף לידידי הדרן, אם זה לא משהו שאפשרי, אז אפשר לתרום פחות, כאילו כל תרומה מאפשר לנו להמשיך בפעילות, אז בבקשה מכם, הכל נמצא באתר שלנו, אפשר לתרום על איפה שכתוב תרומות, ולהצטרף לידידי הדרן. השיעור היום מוקדש על ידי ג'ול סילברסטין, לעילוי נשמת מזל טוב בת שלום, ויש דף נלווה היום, אני רק אזכיר לאלו שחדשות, אז אני מנסה מדי יום להעלות דף נלווה, בדף אני מסדרת את זה לפי פונטים וצבעים, כך להבחין בין החלקים השונים של הגמרא, כאילו הדברים הבסיסיים, שזה מקורות מאיפה שמצטטים פסוקים, זה בצבע אחד, איפה שמצטטים מברייתות ומשניות וכל דברים שבתקופת התנאים, זה בצבע אחר, בכך להבחין מתי מצטטים ממקור קדום, ומתי זה דברי הגמרא. יש עוד רבדים, אני לא נכנסת עד כדי כך, אבל לפחות בדברים האלו, מסדרת לפי צבעים, זה מאוד עוזר, והדפים עוזרים בהבנת מבנה הדף, שלפעמים כאילו זה בעצם חלק המסובך בגמרא, להבין איפה היינו, מה הקשר בין הדברים וכו'. כן, איפה שסיימנו בעצם היינו בדין שכך וכל הסמוך לו וכל הנראה עמו נידון ככך, דרשנו את זה מהמילים מדינה ומדינה, אני מדגישה את זה כי בהמשך הדף היום אנחנו סוטים מהנושא עכשיו, שזה קלאסי לגמרא, ובסוף דף ג' עמוד א' אנחנו נחזור והם יגידו, אנחנו מבינים שיש דרשה מדינה ומדינה, שזה בעצם מה שראינו, שכך וכל הסמוך לה, וכל הנראה מו נידון ככך, ואם כן, שואלים עוד שאלה לגבי עוד מילים בפסוק הזה. וזה רק שלהזכיר, כשנגיע לזה נבין איפה התחלנו. אבל עכשיו ראינו משהו שנאמר על ידי רבי ירמיה, או ואיתם רבי חייא בר אבא, לא ברור מי אמר, שזה בעצם מה זה נחשב סמוך, כמה אמרנו מיל ומחמתן לטבריה. אם כן, נביא עוד כמה אמירות שרבי, או רבי ירמיה אמר אותם, או רבי חייא בר אבא. כאילו הייתה מסורת של דברים שנאמרו על ידי אותו זוג, כאילו זה לא בדיוק שנאמרו על ידי אותו זוג, זה רק שחשבו שאו רבי ירמיה אמר אותם, או חייא בר אבא אמר אותם. לא בדיוק ברור מה הקשר בין הדברים האלו, יכול להיות שאין קשר, יכול להיות שנדבר על איזשהו קשר ביניהם כשנגיע לסוף. אז אנחנו מתחילים בסוף דף ב' עמוד ב', אמר רבי ירמיה רבי איתם רבי חייא בר אבא, מנציפך צופים אמרו. מנציפך זה המילים, האותיות, מם, נון, צדי, פט, כף, שמה דומה בין כולם? שיש להם אות סופית. אז זה שיש סופיות באותיות האלו, הצופים אמרו, צופים זה נביאים. הגמרא שואלת, כאילו הם חידשו כנראה את העניין, אז הגמרא שואלת ותסברה, באמת אתם חושבים כך, והכתיב אלה המצוות, זה מה שמסיים את ספר ויקרא, פסוק האחרון, אלו המצוות אשר ציווה השם את משה על בני ישראל בהר סיני, מה זה אלה המצוות? כאילו שאלו המצוות זה משהו סופי כזה, שאין נביא רשאי לחדש דבר מעט. בעצם נביאים לא יכולים לחדש שום דבר מעבר למצוות שרשומים כאן, רשומות כאן. ואז בעצם אם, כן, מניחים, זה קצת מוזר, זה לא בדיוק מצווה, המם, נון, צדי וכולי, המנציפך. אבל הכוונה כאן שהם, המנציפך, הם בעצם היו צריכים להיות קיימים מלפני כן כנביאים לא מחדשים שום דבר. ועוד קושי, ואמר רב חיסדא, מם וסמך שבלוחות בנס היו עומדים. יש כזה מושג שבעצם הם עמדו בנס כי הלוחות היו, כן, זה חרות בתוך דבר. אם יש מם וסמך, אז מה קורה? זה עיגול בעצם, כן, זה מזכיר לנו את המחור והעיגול מסוף המסכת הקודמת. זה עיגול, ובעצם החלק האמצעי,
לא אמור לעמוד, כאילו זה ייפול, כן? אם אני חורטת משהו, זה נופל לגמרי. אז הם עמדו שם בתוך הלוחות בנס, כי הם לא היו קשורים לשום דבר, כן? האמצע של המם או הסמך. עכשיו, המם, זה רק נכון אם זה מם סופית. אז כבר ידוע שזה היה מלכתחילה. אז מה עונים? אם מהווהו, באמת היו מקודם, הנביאים לא חידשו שום דבר. אז מה זה מנצפח צופים אמרו? ולא הוו ידי, היי באמצע תיבה והיי בסוף תיבה. אנשים לא ידעו מה המם סופית ומה המם ההתחלתית, ומה וכולי לגבי כל האותיות. ואתו צופים ותקינו, פתוחים באמצע תיבה וסתומים בסוף תיבה. באו הנביאים והם חידשו, שהפתוחים הם באמצע, הסתומים הם בסוף תיבה, ובכך אנחנו יודעים מה זה מה. אז הגמרא שואלת, אבל עדיין זה בעייתי. סוף סוף, אלה המצוות שאין נביא עתיד לחדש דבר מעטה. הם לא יכולים לחדש, אז הם לא יכולים לחדש שהמם בצורה הזאת זה בתחילת תיבה, והמם בצורה הזאת זה בסוף תיבה. אי אפשר לחדש שום דבר, זה גם חידוש. אז מה עונים? אלה שכחום וחזרו ויסדו. בעצם זה היה קיים מההתחלה. מה הנביאים עשו? קבעו משהו שאנשים שכחו במשך הדורות. כי זה די מוזר לחשוב, למרות שאולי בימינו זה קצת קשה לחשוב, כי אנחנו כותבים כל הזמן, אבל בימיהם אנשים לא כתבו כל הזמן, ויכול להיות שבגלל זה, זה כן, הם שכחו איך האות הזה אמור להיות, איזה אות בהתחלה, איזה אות בסוף, למרות שעדיין זה קצת קשה להבין שזה דבר שהיה נשכח. זה, אנחנו נגיע לעוד דברים שהם מדברים על שכחו, מחזרו ויסדו, ואולי נקשר לזה בין זה למגילת אסתר וחג פורים בכלל. אמר רבי ירמיה ואיתם רבי חייא בר אבא. עכשיו אנחנו נגיעים לאמירה השלישית שלהם. תרגום של תורה, מי תרגם את התורה לארמית? אונקלוס הגר אמרו מפי רבי אליעזר ורבי יהושע. אוקיי? יש מסורת לגבי אונקלוס הגר, שהוא בעצם היה התלמיד של רבי אליעזר ורבי יהושע, אוקיי? אז הוא בעצם, אנחנו ממקמים אותו בתקופת התנאים, ואומרים, הוא זה שתרגם את התורה לארמית, כן? כשאנחנו מדברים על שניים מקרא ואחד תרגום, שיש ללמוד, כן, בכל שבוע, בדרך כלל אנחנו מייחסים את זה לאנשים עושים שניים מקרא ואחד תרגום, בדרך כלל לומדים רש"י, אוקיי? לא לומדים את התרגום, אבל בעיקר, במקור זה היה ללמוד את זה עם התרגום אונקלוס. דווקא בימינו, התימנים עדיין יש למנהג לקרוא את התורה יחד עם התרגום, זה התרגום אונקלוס. אוקיי? אז הוא בעצם הזה שתרגם, ואז אומרים, מי תרגם את הנביאים? הוא תרגם את התורה, תרגום של נביאים, יונתן בן עוזיאל אמרו, כן, מוצאים את זה במקורות גדולות, גם את האונקלוס, גם את יונתן בן עוזיאל, על הנביא, אמרו מפי חגי זכריה ומלאכי, כאילו זה היה פי מסורת שלו מהנביאים, הוא זה שתרגם. ונזדעזה ארץ ישראל, 400 פרסה, 400 פרסה, כאילו כשהוא עשה את התרגום על הנביאים, כל הארץ הזדעזה, אוקיי? ארץ ישראל. 400 זה תמיד מספר מופרז, אוקיי? מוגזם. אפשר לקרוא לזה מספר ספרותי, אוקיי? בכל מיני סיפורים מופיע 400, כשרוצים להגיד איזשהו מספר גדול. יצתה בת קול ואמרה, מי הוא זה שגילה סתרי לבני אדם? אוקיי? מאוד כעסו משמיים על זה שהוא תרגם את התורה, וגילה את הדברים הנסתרים, אוקיי, נצטרך לדבר על זה עוד מעט, מה בדיוק ולמה דווקא בנביאים, ואין בעיה בתרגום התורה. כן, כולנו מכירים את זה, שתמיד כשיוצא תרגום, איזשהו תרגום חדשני, או משהו, מישהו תרגם את התורה לאיזשהו שפה וזה, אנשים כועסים קצת, כי פתאום מה הבעיה תמיד בתרגומים? שברגע שיש תרגום, ואני אגיד את זה מי שלומד את גמרא עכשיו, ואם משתמשים בשטיינזולץ או בשוטנשטיין או במשהו, איזשהו תרגום, זה תמיד קצת בעייתי. Okay, מה הבעיה? כי הם מתרגמים, הרבה פעמים יש מילים שאפשר לפרש אותם בכל מיני דרכים, או משפטים, שאפשר לפרש אותם בכל מיני דרכים, וברגע שמתרגמים, אז הרי זה כאילו זה הדרך. ואז אין עוד דרך אחרת, אז זה גם עוד בעיה. כאן זה בלשון שזה מגלה דברים שהיו אמורים להיות מוסתרים, מוסתרים לפעמים זה פחות מובנים, כי הם פחות מובנים זה כי יש מובנים שונים, זה כמו כשמישהו רואה תמונה,
כן? אז מישהו רואה את זה, אני זוכרת, אמא שלי אוהבת לצייר. מפעם ציירה איזשהו משהו, היא מציירת בצורה אבסטרקטי, מופשט, והיא ציירה משהו, וכל אחד במשפחה ראה משהו אחר בתוך זה, כן? וזה היופי בספרים, ובמיוחד בנביאים, שהדברים יכולים להתפרש לכמה כיוונים, ברגע שמתרגמים, אנחנו מאבדים את האפשרות לעשות את זה, כי ברגע שרואים את זה ככה, זה כאילו, כנראה זה ככה. אז עכשיו, מה קרה? עמד יונתן בן עוזיאל, כאילו הבת קול, כן, נזדעזעה הארץ, הבת קול רדת, ומה יונתן בן עוזיאל אומר, או מה שעשה? עמד יונתן בן עוזיאל לרגלה ואמר, אני הוא שגיליתי שתרך על בני אדם. גלוי וידוע לפניך שלא לכבודי עשיתי, ולא לכבוד בית אבא, אלא לכבודך עשיתי, שלא ירבו מחלוקות בישראל. לא רציתי שיהיו כל מיני דעות שמפרשים את הדברים בצורות אחרות. אני רציתי לעשות את זה לכבודך, אל תכעס עליי. אז מה, אוקיי, ואז מה קרה? הוא לא מקבל תשובה לדבר הזה, ועוד ביקש לגלות תרגום של כתובים. כאילו עכשיו הגמרא עומדת, אוקיי, וזה גם אופייני, שיש לנו סיפור שמתאר איזושהי תופעה. אנחנו רואים שיש תרגום על התורה, יש תרגום על הנביאים, אבל אין תרגום על הכתובים. אז רוצים להבין למה. אז כנראה זה מה שקרה. כן, קודם היה תרגום אונגלוס על התורה. אז היה תרגום יונתן בן עוזיאל על הנביאים. עכשיו הוא רצה גם לתרגם את הכתובים. יצתה בת קול ואמרה לו, דייך. אמרו, לא, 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 די, מספיק. עשית משהו כבר לא טוב בזה שתרגמת הנביאים, אנחנו לא מאפשרים לך להמשיך, ולכן זה בא להסביר למה אין לנו תרגום על הכתובים. מי טיימה, למה אי אפשר? משום דעית בקץ משיח. בגלל שבספר דניאל יש רמזים למתי יבוא המשיח, ולא רצו שאנחנו נגלה, שיונתן יגלה את הסוד הזה. עכשיו בואו נחזור אחורה למה שנאמר. בתרגום של תורה, אונקלוס הגר אמרו, והאמר רב איקה בר אבין, אמר רב חננאל, אמר רב, מה תכתיב ויקראו בספר תורת אלוהים מפורש, בשום שכל ויבינו במקרא? זה פסוק מנחמיה. שם כתוב שמה הם עשו? הם קראו בספר תורת אלוהים מפורש בשום שכל ויבינו במקרא. מה כל הדברים האלה? ויקראו בספר תורת אלוהים, עכשיו נדרוש את כל חלקי הפסוק. זה מקרא, אוקיי, רק שתבינו. תקופת נחמיה זה בשיבת ציון, כן? אנחנו מדברים, כן, כ-500 שנה לפני 600, אולי 700 אפילו לפני שיש את אונקלוס הגר שחי עם רבי אליעזר ורבי יהושע לאחר החורבן. אז בעצם, כן, אנחנו מדברים תחילת תקופת בית שני וכבר אחרי סוף בית שני. אז הם אומרים עכשיו, ויקראו בספר תורת אלוהים, זה מקרא, זה התורה בספר, מפורש זה תרגום. כבר היה להם תרגום בימי נחמיה. וסום, אוקיי, זה כבר הסוף. אנחנו לא צריכים להמשיך, אבל בכל אופן מצטטים את זה, בואו נמשיך עם פירוש הפסוק. וסום סכר, אלו הפסוקים, ויבינו במקרא אלו פסקי טעמים, זה טעמי המקרא, ואמרה לה, יש אומרים, אלו המסורות. מה זה מסורות? אז יש שמסבירים מתי יש מלא או חסר בתורה, כאלה דברים. Okay, כל מיני דברים, זה מה שעשו, אז מה קרה? אונקלוס הגר הוא לא הראשון, זה כבר מתורגם משיבת ציון. אז מה התשובה? כמו שראינו מקודם, שכחו וחזרו ויסתום. כנראה היה תרגום, הם שכחו את זה ותרגמו את זה שנית. אז עכשיו יש עוד שאלה. מה ישנה דאורייתא דלא הזדעזעה, ועד הנביא הזדעזעה? למה הארץ הזדעזעה רק כשתרגם את הנביאים, ואין בעיה בתרגום התורה. Okay, אולי תתווכחו על המשפט הבא, אבל דאורייתא מפרשי מילתא, דנביאי איקא מילי דמפרשן ואיקא מילי דמסתמא. בתורה הכל מפורש, כאילו זה פשוט, אוקיי? Okay? לא בדיוק פשוט, מי שלומד את תורה, כן, יודעת שזה לא בדיוק ככה, אבל מה שהם מנסים להגיד, הדברים יותר פשוטים בתורה ויותר נאמרים במפורש. בנביאים יש כל מיני רמזים ודברים לא מובנים, ואם כן, כאילו יש דברים שכן ויש דברים שפחות, ולכן זה דווקא בעיה לפרש את הדברים הסתומים בצורה שהיא לא סתומה, בצורה שהיא מפורשת. אוקיי? זה הבעיה. אז עכשיו הם אומרים, איך אנחנו יודעים? דכתיב, הנה דוגמה, בדבר שסתום בדברי המשנה, שברגע שהיה לנו את התרגום, יכולנו להבין. עכשיו, אנחנו היינו חושבים שזה טוב להבין, אוקיי? אבל
הם לא ראו את זה בצורה חיובית, ואולי בגלל מה שהסברתי מקודם, שאז כבר זה פירוש אחד, ולא נותן אפשרות לפירושים אחרים. אז עכשיו אומרים, איך אנחנו יודעים? תכתיב, יש פסוק בנביא, שכתוב, ביום ההוא יגדל המספד בירושלים, כמספד הדד רימון בבקעת מגידון. יש קצת החרוזים כאן, okay? אבל המספד בירושלים יהיה כל כך גדול כמו המספד של הדד רימון, או במשהו, איזשהו מספד שקשור להדד רימון, באיפה? בבקעת מגידו. Okay, מגידון זה מגידו. ואמר עכשיו, מה הבעיה? שלא מופיע בנביאים שום תיאור של הדד רימון יחד עם במגידו. אז הם לא מבינים במה מדובר. ואמר רבי יוסף, ומלא תרגום מדהי קל, לא ידענו מה הייתה אמר. בלי התרגום לא הייתי יודע מה בפסוק הזה. ביום ההיא יסגד מספד בירושלים. עכשיו אנחנו מצטטים את התרגום. ביום הזה יהיה מספד בירושלים, כי מספד את האחב בר עומרי, אוקיי, פתאום אומרים המספד של אחאב, דקטל יתי הדד רימון בן תברימון, okay, זה בעצם היה בן הדד שהרג אותו, זה במלחמה שהוא הלך עם יושפט, ואמרו, לא, כן, לא ניכנס לכל הפרטים, אבל הנביאים שלו אמרו כן וזה, והוא לא הקשיב לנביא, לנביא בישראל, והוא הלך בעצם למלחמה ונהרג. Okay? וזה היה עם בן הדד, לא בדיוק אותו דבר, אבל מניחים שהדד רימון זה בן הדד, ובעצם מה קורה? אז, קטל יתה הדד רימון בן תברימון ברמות גלעד. דווקא נהרג ברמות גלעד לא במגידו, אז מה הקשר למגידו בפסוק? אוכי מספד את יושיה ברמון, דקטל יתה פרעו חגירה בבקעת מגידו. פרעו נחור הרג את יושיה, ומי שלמדה תענית זוכרת שלמדנו את הסיפור הזה אז, במגידו, זה סיפור מפורסם שפרעו נחור רצה להיכנס לתוך הארץ, לעבור, ללחם מהשורים, הוא ביקש דרך לעבור, יושיהו אמר, אסור שחרב יעבור כאן אפילו לא חרב של שלום, והוא מתחיל להילחם נגדו, והורגים אותו, הוא טעה בהבנת הפסוק, ובכך נהרג. וזה היה במגידו, אז בעצם הדד רימון, בבגעת מגידון, זה שני סיפורים אחרים, יש אחד עם הדד רימון, יש אחד עם, ואחד מדבר על המספד של אחאב, ואחד מדבר על המספד של יושיהו. ובזה הבנו עכשיו את הפסוק, רק בגלל התרגום. אז עכשיו, שוב, זה דבר לא טוב, כי זה לא טוב לפרש פסוקים, אבל זה מסביר למה דווקא צריכים את התרגום, זה עשה משהו הרבה יותר גדול מתרגום התורה. עכשיו אנחנו מצטטים עוד אמירה של רבי ירמיה, אוקיי? או רבי חייא בר אבא, מתחילים עם פסוק. וראיתי אני דניאל לבדי את המראה, אוקיי? מצטטים פסוק מדניאל. דניאל מספר שרק אני ראיתי את המראה, זה מזכיר לנו את הסיפור בתענית עם רבי יוחנן ואילפה, שרק רבי יוחנן ראה משהו ואילפה לא ראה, וכאן יש הבדל אחד, כי מה קורה? דניאל רואה מראה, ואנשים אשר יהיו אם היא לא ראו, אף אחד אחר לא ראה את המראה, אבל חרדה גדולה נפלה עליהם, אבל בכל אופן הם נבהלו לגמרי, כאילו הם לא ראו שום דבר, אבל איכשהו הרגישו משהו, ויברכו בהחווה, ואז הם כולם בורחים, האחרים. אז אומרים, מה נינו האנשים? מי הם האנשים האלה? אמר רבי ירמיה, ואיתם רבי חייא בר אבא, הנה הגיע הזה, זה חגי זכריה המלאכי. כן? זה הנביאים האחרונים. אינו עדיף הם מיני, ואיו עדיף מיני. הם יותר טובים מדניאל מצד אחד, מצד שני הוא יותר טוב מהם. מה זה אומר? אינו עדיף מיני, הם יותר טובים ממנו, דאינו נביאי ואיו לאו נביאי. הרי הם נביאים והוא לא נביא. אז זה כבר יתרון שיש להם עליו. איו עדיף מיניו, דאיו חזה ואינו לא חזה. אבל הוא ראה משהו שהם לא ראו, בדרך כלל הנביאים הם אלו שרואים. וכאן הוא ראה והם לא ראו. וכימר, עכשיו שואלים עוד שאלה. כן, השאלה הכי פשוטה כאן. וכימר, אחר דלא חזו, מי טעם אהב איתו, אז למה כולם נבלו? הם לא ראו שום דבר. אף אגב, דאינו לא חזה, מזלי הוא חזה. עכשיו, מה זה המזל שלהם? המזל שלהם ראה, רשי אומר, זה שר שלהם, יש כאילו מלאך שאחראי על בן אדם, והוא ראה, ולכן הם קלטו איכשהו שיש סכנה כאן. אמר אבינה שמאמינה אפשר לומר מכאן, היי מן דמיבית, אף אגב תלוחזו מזלי חזה. אם מישהו שנבהר, עכשיו אנחנו נכנסים עם ראש של פסיכולוגים, החכמים, ואחד מהדברים אני אוהבת להגיד על גמרא, יש בזה הכל. כאן יש לנו קטע פסיכולוגי, קלאסי, כן? מה הם אומרים?
אם יש חרדה ולא יודעים, לפעמים אנחנו לא יודעים ממה אנחנו מפחדים. זה בגלל שיש איזה משהו, אנחנו פשוט לא מכירים את זה. מי כן? השר שלנו, מי שאחראי עלינו, כן, שאולי זה משהו פנימי יותר, שאנחנו לא רואים, אבל אפשר לראות. עכשיו, מה התקנתי? אז איך פותרים את הבעיה? כזה, כן? מה פסיכולוג אמור להגיד לך אם יש לך חרדות? איך לטפל בחרדות? אז יש כמה אופציות. אחד, לקרוא קריאת שמע, אוקיי? עצם להאמין בקדוש ברוך הוא, זה ייתן לך את הכוח, כן? אני אגיד זה מילים קצת אחרות, אבל להגיד קריאת שמע, כן? זה עוזר. והיא כאן במקום תינופת, מה אם אי אפשר להגיד קריאת שמע, כי את במקום הלוכלכת? לנשוף מדוכתה ארבע גרמידה. תקפצי מהמקום ארבע עמוק, כאילו לשנות מקום, ואולי מה שאת חרדה זה כאן, ואת זזה וכבר לא תהי שם. והיא לא, אם זה לא עוזר, או זה לא אפשרי, למה אחי? איזה דבית הבכי שמין המינן. יש איזים יותר שמינים ממני, בעצם תגידו לשדים או למה שמפריע לך, יש דגים יותר גדולים ממני, כאילו בוא, תטפלי, כאילו תפרי להם ולא, אל תפריעו לי. אוקיי? וזה סוג של, כן, איך שאני אומרת, תתגברי, כן, את אומרת לעצמך, תתגברי באופן פנימי, וכאילו בסגנון שאת אומרת, תעזבו אותי, אבל את אומרת לעצמך, אני יכולה להתמודד עם זה. אוקיי? זה דרך להתמודד עם פחדים. אוקיי, זה היה הקוסטיה מהנושא. אני חושבת שיש איזשהו משהו קשור לנושא שלנו. קודם כל, כל המקורות בעצם מתייחסים גם לדורות של, של עזרא נחמיה, ששם הדור שכל סיפור של פורים קרה, ואני חושבת שיש לנו בתחילת המסכת, מצד אחד פורים זה חג מאוד חשוב, מצד שני למדנו במגילת תענית שהיו כל מיני ימים כאלה שרצו לקבוע כיום חג, או כשלא להספיד, לא להתענות מגילת תענית וזה. ורובם נפלו, כן? הם כבר לא נכנסו לתוך החגים שלנו, הם ביטלו מגילת תענית, אבל פורים נשאר. ואני חושבת שכאן הם מנסים לייסד את פורים, ולהגיד, למרות שנביא לא רשאי לחדש דבר, כן, אבל הם יכולים לחזור למשהו שהיה כבר, לייסד דברים. וכאן, כן, מדברים על התרגום של התורה, ומדברים על כל מיני דברים שקרו בתקופה הזאת, אולי ניסו איכשהו לייסד את עניין פורים כאן, לדבר על החשיבות של אותה תקופה, וכל מיני דברים שעשו, וקבעו, ויסדו, ולמרות שאולי הם ייסדו דברים שכבר היו קיימים מאז, אפילו, כן, יש רמז מן התורה מניין לפורים, למרות שפורים זה לא מן התורה, אז יש כזה גמרא. אני חושבת שהם מנסים לייסד את חג פורים כחג חשוב והלכות חשובות, למרות שהם לא הוזכרו בתורה. אז כל הדברים האלו קצת מרמזים לכך, חוץ מהאחרון עם דניאל, שזה משהו קצת שונה. עכשיו, נחזור לאיפה שהתחלנו. אמרתי לכם בתחילת השיעור, אז אני לא אחזור על זה, אבל השדמת מדינה ומדינה, עיר ועיר לדרשה, כך שדרשנו לעניין הכך, כן, איזה סוג של כך וכל הסמוך וכל זה, משפחה ומשפחה למה יעת? עכשיו, בהמשך הפסוק כתוב, משפחה ומשפחה, למה צריך גם משפחה ומשפחה? מה דורשים מזה? אמר רבי יוסי בר חנינא, להביא משפחות כהונה ולוויה שמבטלים מעבודתן ובאים לשמוע מקרא מגילה. כאן יש לנו סוגיה מאוד מעניינת, במיוחד לאור מה שאמרתי, שפורים זה חג מדרבנן. פתאום אנחנו רואים שכל מיני הלכות נדחות בגלל החיוב של קריאת מגילה. וכאן הם אומרים, משפחה באה להגיד משפחות כהונה לוויה שמבטלים עבודתם. אוקיי, יש ויכוח כאן האם זה לבטל עבודה. הם באמצע קורבן התמיד, ומגיע זמן מקרא מגילה, אז הם מבטלים את העבודה, לא עושים קורבן תמיד, והולכים לשמוע מגילה. זה נשמע קצת מוזר, מה, לא מביאים קורבן תמיד באותו היום? אז בעצם הם מנסים להגיד שיש ויכוח, האם מבטלים זה מבטלים לגמרי. תוספות אומר, לא יכול להיות, כן? תוספות אומר, מבטלים כהנים מעבודתם, התוספות הראשון בדף, וקשה, מה הם מבטלים? הלא אחר קריאה, יש הרבה שהות לעבודה. ויש לומר, תכיוון, שמשעיר היום, הווה זמן עבודה, והם מניחים אותה בשביל הקריאה, משום הכי קר אלי ביטול. זה לא ממש ביטול, זה דחייה. אוקיי? זה דרך איך לפרש את המילה ביטול. יש כאלה שמבינים, ממש כפשוט, מבטלים. אבל תוספות אומר, זה לא הגיוני. אבל בעצם הם כן דוחים את העבודה לפחות, עד הזמן מאוחר יותר כדי לקרוא את המגילה. אוקיי, ואז איך אנחנו יודעים? דאמר רב יהודה, אמר רב, כהנים בעבודתם ולוויים בדוכנם בישראל במעמדן, זה מזכיר לנו מסכת תענית, שהישראל שבאו, כל הישראלים, כן, את הקבוצה של אנשים שהיו מתפללים,
נציגים של המדינה, שהקורבן יתקבל, כולם מבטלים עבודתם, באים לשמוע מקרא מגילה. ולא רק שהוא אמר את זה, גם תניא נמי הכי, יש גם ברייתא בתקופה הקודמת, שגם מחזקת, כהנים בעבודתם, לוויים בדוכנם, ישראל במעמדם, כולם מבטלים עבודתם, ובאים לשמוע מקרא מגילה. כאן מוסיפים עוד עניין, מכאן סמכות של בית רבי, שמבטלים תלמוד תורה, באים לשמוע מקרא מגילה. לא רק מבטלים עבודה, ומה יותר חשוב בתקופה שלהם, כבר לא היה בית המקדש, גם מבטלים תלמוד תורה, איך יודעים? וכאן נראה היארכיה של דברים. כבחומר מעבודה, מה עבודה שהיא חמורה מבטלים? תלמוד תורה לא קושקן, כי אם נשים בכף מוזניים תלמוד תורה ועבודה, מה יותר חשוב? קורבנות, ברור, נכון? אז אם קורבנות נדחים, אז ברור שגם תלמוד תורה. אז עכשיו רגמה שואלת באמת, ועבודה חמורה מתלמוד תורה בטוחים? בואו נראה, והכתיב. כאן נצטט סיפור מיושע. והיא כן בסביבות המלחמה עם יריחו, יש סיפור מאוד, כן, מאוד מוזר, ממש לפני הסיפור של המלחמה עם יריחו. והיא ביות יהושע ביריחו, וישא עיניו היער, והנה איש עומד לנגדו, וישתחו. אז הוא משתחווה לאיזשהו איש שמופיע בפניו. ואיך יעבד הכי? אז קודם שואלים, איך הוא השתחווה ככה? והאמר רבי יהושע בן לוי, אסור לאדם שייתן שלום לחברו בלילה, אחרי שינן שם השד הוא, בלילה צריכים להיות מודאגים משדים. מעניין שהופיעו השדים כבר פעם שנייה בדף. אז אומרים, שנהתם, כי דאמר לי, כי אני שר צבא השם. הוא אמר, אני שר צבא השם, אז ברור שהוא לא שד. אז הגמרא שואלת, מה זה ברור שהוא לא שד? דאמר משקרי, אולי הוא שיקר לו, כן? זה שהוא אמר, כי אנחנו לא אמורים להאמין לכל דבר שאנשים אומרים. גמירי דלמאף כשם שמיים לבטלה. יש לנו, אם מישהו אומר שם השם, שהוא אמר, אני שר צבא השם, אז השדים לא משמשים בשם שמיים לבטלה, הם יכול להיות גרועים השדים ורוצים להסיט אותנו מהדרך, אבל הם לא משמשים בשם שמיים בלי, כן, בלי שום צורך לבטלה, אז לכן ברור שהוא באמת היה שר צבא, כך הוא ידע. אז עכשיו, מה אמר לו השר צבא הזה? אמר לו, אמש ביטלתם תמיד שבין הארבעים, כן, לא בדיוק ברור מתי ומה, אני לא אכנס לפרטים, אבל כנראה לא עשו את הקורבן בצהריים ביום לפני, ועכשיו ביטלתם תלמוד תורה, אוקיי? לא רק זה, עכשיו אתם עסוקים בענייני מלחמה ולא למדתם. אמר לו, על איזה מהם באת? אז שואל אותו יהושע, כאילו, אתה בעל שני דברים, אבל בעיקר אני מניח שאחד מהם יותר מהשני, אמר לו, אתה באתי. זה דרשה לפסוק שכתוב, אתה באתי, עכשיו אני באתי. זאת אומרת, אמש, מה שעשיתם לא היה כזה נורא, היום שביטלתם תלמוד תורה, זה נורא. מה רואים מכאן? שתלמוד תורה יותר חמור מעבודה, ביטול עבודה, כי הנה, הוא רק בא אז. מיד וילן יהושע בלילה הוא בתוך העמק, מה זה? כי עכשיו, מה התגובה שלו? הוא הלך לישון. עכשיו, בדרך כלל אנחנו מניחים, מי שהולך לישון כן, מתעלם לגמרי ממה שקורה סביבו, אבל כנראה זה היה דבר טוב שהוא עשה. אז מה זה וילן? רבי יוחנן מלמד שלן בעומקה של הלכה. בא שר צבא השם ואמר, אתם ביטלתם תלמוד תורה, ולכן יהושע לן בלילה הוא בתוך לימוד תורה, כי הוא הלך לישון, זה אומר, לא בדיוק הלך לישון, הוא למד תורה במשך הלילה. ואם כן, הוא כן, טיפל בבעיה שהוא אמר, שוב מה רואים מכאן שתלמוד תורה, זה דווקא נראה יותר חשוב מעבודה, כי השר לא בא על עבודה, אלא על ביטול עבודה, אלא על ביטול תלמוד תורה. ואמר רב שמוע בר אוניה, גדול תלמוד תורה יותר מהקרבת תמידים, שנאמר, אתה באתי, משתמש בפסוק הזה כהוכחה. אז בעצם, מה שאמרנו קודם, קל וחומר שמבטלים תלמוד תורה למקרא מקילה, זה לא בדיוק נכון. אז מה אומרים לו? קשה הדרבים הדייחי. מה קרה עם יהושע? הרבים ביטלו תלמוד תורה. מה אנחנו מדברים כאן שביטול תורה מבטל מגילה? תלמוד תורה אישית שלי, אם יש לי, אני לומדת תורה עכשיו, ואני צריכה ללכת לקרוא מגילה, כן, בוא נגיד, אני אמורה ללמד את הדף בבוקר, וזה הזמן שכולם קוראים את המגילה, אני אמורה לא ללמד את הדף באותו בוקר, בזמן הזה, הרגיל, אלא ללכת לבית הכנסת איפה שכולם, שבימינו זה לא רלוונטי, כי יש קריאות כל הזמן, אבל בוא נגיד שיש קריאה אחת, כן? אז אני אמורה בעצם להפסיק מה שאני עושה וללכת למגילה. אבל אם זה רבים, אם זה שיש
קהילה שלומדים ולא מבצעים קהילה שלמה בכדי לקרוא את המגילה, אולי בגלל שגם הם יכולים לקרוא את זה בהמשך ביחד, כי הם כבר בציבור. אבל בעצם זה ההבדל. עכשיו שואלים, הוא יחיד קל? באמת? אם זה יחיד, אנחנו מכירים, אם זה תלמוד תורה של יחיד, והתנן, כי עכשיו אנחנו מביאים משנה בעניין אחר לגמרי, שזה דיני חול המועד, נשים במועד מענות אבל לא מטפחות. היו כל מיני דיני אבלות שנהגו, okay? כשבלוויה של אנשים. אז היו בעצם עושים מענות אבל לא מטפחות, okay? שזה סוג של אבלות, כאילו הם בעצם עצובים ועושים הספד, זה מענות, אבל לא מטפחות. מטפחות זה איזשהו סוג של הכאה ללב שהיו עושות כשמישהו מת. כי בדרך כלל היו נשים הכוננות, כן? אז על אלו מדברים, שבנשים, אם זה חול המועד, מענות, אבל לא מטפחות. רבי ישמעאל אומר, אם היו סמוכות למיטה, אם הן ממש קרוב למיטה, אפילו שזה חול המועד, אז כן מותר להן מטפחות, אוקיי? גם מענות, גם מספידות, וגם מטפחות מכות על הלב. בראשי חודשים, בחנוכה ובפורים, מענות ומטפחות. כן, עדיין אנחנו לא מבינים את הקשר, עוד מעט נגיע. אם זה ראש חודש, חנוכה ופורים ולא חול המועד, אז כן מותר להם גם לענות וגם מטפחות, אפילו אם הם לא ליד המיטה. בזה ובזה, אבל לא מקוננות. Okay, עכשיו, גם בראשי חודשים, גם בחנוכה, גם בפורים, מותר להם, כן, או רק להספיד, או גם להספיד, גם לטפח, אבל לא מקוננות. המקוננות שאחד קוראת ואז כולם עונות וללללל, כן, ושרות, כן, שיר עצוב כזה, זה אי אפשר לעשות. ואמר רבא בר רב הונא, אין מועד בפני תלמיד חכם, וכל שכן חנוכה ופורים. אם תלמיד חכם מת, כל ההלכות האלו עפות, כאילו, לא נמצא. בעצם, מותר להספיד, מותר לקנא, מותר לעשות הכל בגלל תלמיד חכם. מה רואים? פורים, שזה בעצם יום שאסור לעשות כזה דבר, כשיש תלמיד חכם, התלמיד חכם, כן, עדיף. אז כן מותר כל הדברים האלו, וזורקים את עניין הפורים. אז מה רואים? שתלמיד חכם של יחיד, כאילו התורה של יחיד, כן מתגבר. עכשיו זה לא בדיוק שווה, וזה בדיוק מה שהגמרא תגיד. זה לא ביטול תורה, עד עכשיו דיברנו על ביטול תורה. כאן הם אומרים, כבוד תורה כאמרת? זה כבוד תורה, זה לא תלמוד תורה. זה כבוד של תלמיד חכם. כבוד תורה כאמרת? כבוד תורה די הכי חמור. תלמוד תורה די הכי קל. כן? לבטל תלמוד תורה של מישהו זה יותר קל. לבטל כבוד התורה שיש תלמיד חכם, הוא בעצם, התלמידי חכמים, היו הסמל לקדוש ברוך הוא בעולם. אולי זה גם עוד רמז למגילה, כן? שבעצם הסיפור זה הסמל לקדוש ברוך הוא, לא רואים את הקדוש ברוך הוא בכל הסיפור, כן? אבל יש לו, אלו כן, יש כל מיני דברים שמרמזים לקדוש ברוך הוא במגילה, וגם כאן, בעולם שלנו, אין לנו ניסים כבר, יש לנו תלמידי חכמים, כן, אם נקשר את זה לתענית, בתענית דיברנו שהגשם זה איפה שמוצאים את הקדוש ברוך הוא בעולם, במסכת שלנו, כן, כאן הם מדברים זה דרך התלמיד חכם, אוקיי, ואולי גם בתוך המגילה, אז אולי זה רעיון שממשיך מהמסכת הקודמת, ומקבל הסתכלות אחרת. אמר רב, פשיטה לי עבודה ומקרא מגילה, מקרא מגילה עדיף. אוקיי, בסדר, זה כבר ברור, מקרא מגילה דוחה עבודה. מדרבי יוסי בר יהודה, אוקיי, זה כבר למד. תלמוד תורה, מקרא מגילה, מקרא מגילה עדיף. איפה לומדים את זה? מדסמכו של בית רבי. הם עושים קצת חזרה מה שקרה. תלמוד תורה ומת מצווה, מה לגבי מת מצווה? מת מצווה זה מי שאין לו מישהו לגבור אותו. אז מת מצווה עדיף. איך אנחנו יודעים? דתניא. מבטלים תלמוד תורה להוצאת מת ולהכנסת קלה. כן, כי כתוב שאם יש תלמוד תורה ומת מצווה, מת מצווה עדיף, כי זה כתוב בברייתא, שמבטלים את זה להוצאת המת וגם להכנסת קלה אם צריך. כן, יש חתונה, אז מבטלים תלמוד תורה לזה. עבודה ומת מצווה, מת מצווה עדיף. מה אם יש קורבן ומת מצווה? גם. מת מצווה, אנחנו רואים, זה בעצם הכי חשוב. איפה לומדים את זה? מווילה אחותו, דתניא. כן, עכשיו אנחנו נכנסים לפסוקים על הנזיר. הנזיר לא יכול לטמא, למת, גם לא לאחותו, וכאילו גם לא לאבי ולאמו, לאחותו. עכשיו, כתוב, הוא לא יטמא למת בכלל. אז כתוב, גם לא לאביו, אמו, אחיו ואחותו. אז עכשיו, למה צריך להגיד כל זה? הרי כבר נאמר, לא יטמא. אז כמה שמשים בזה לדרשה, ומעניין הם אומרים, אין צורך לדרוש את זה בנזיר, ולכן דורשים את זה לעניין אחר. אוקיי? לא קשור לנזיר, למרות שהפסוקים בנזיר.
מה צמוד לומר? למה כתוב עליו חודשו? כאילו, כל הדברים האלו היו דרשות, אנחנו לא מביאים את כל הברייתא, אבל דרשו אביו, אמו, אחיו, ועכשיו מגיעים לאחותו. מה צמוד לומר? הרי שהיה הולך לשחוט את פסחו ולמול את בנו, בוא נגיד שאת בדרך לשחוט קורבן הפסח, או למול את הבן. ושמע שמת לא מת, ופתאום שומעים שמישהו במשפחה נפטר. אז, יכול יתמה? אולי אני אמורה להתאמה. אמר, לא יתאמה, אבל כתוב בפסוק, לא יתאמה. כאילו, אם אני בדרך לעבודה, כן, לא עבודה, אלא עבודת הקורבנות, או למול את הבן, אז לא יתאמה. יכול כשם שאינו מתאמה לאחותו, כך אינו מתאמה למת מצווה. תמוד לומר, הוא לאחותו. לאחותו די אינו מתאמה, אבל מתאמה למת מצווה. בא הפסוק הזה להגיד, אני לא מתאמה לאחותי, אם אני בדרך לעשות עבודה במקדש, או למול את הבן, זה יותר חשוב. אבל אם זה לא אחותי, אלא מישהו שאין לו מי לקבור אותם, אז אני כן מתעמק, אוקיי? וזה מה שלומדים מאחותו. ביי רבה, עוד שאלה, מקרא מגילה, כן זה הכל, מה עדיף ממה? מקרא מגילה ומת מצווה, הם מיני הוא עדיף, סוף סוף מגיעים למקרא מגילה, לעומת מת מצווה. מקרא מגילה עדיף משום פרסומי ניסה, אולי לפרסם את הנס זה יותר חשוב. עוד יום המת מצווה עדיף משום כבוד הבריאות. כן, מה העניין של מת מצווה? זה כבוד הבריאות, זה מעניין, כי הוא כבר מת, אבל עדיין רואים את החשיבות של כבוד הבריאות, אז הוא שאל את השאלה ולא ידע מה התשובה, אבל פעמים זה קורה, בתר דבי ההדר פשט, אחרי שהוא שאל את השאלה, הוא כבר הגיע לתשובה, כן, זה קורה הרבה, שואלים איזושהי שאלה, יש, כן, הבת שלי שואלת, יש לי בעיה בשיעורי בית, מתחילה להסביר לי, כן, פעם אחת אני זוכרת, הבן שלי היה לו שאלה במתמטיקה, לא הבנתי כלום, אבל הוא שאל אותי את השאלה, הוא מתחיל להסביר לי את כל הזה, ברגע שהוא ממשיך להסביר לי את הקושי, הוא כבר פתר את הבעיה לבד, כן, אז לפעמים זה קורה, אז הוא בעצם כבר הגיע לתשובה, מת מצווה עדיף, תאמר מר, גדול כבוד הבריאות, שדוחה לא תעשה שבתורה. כבוד הבריאות אפילו דוחה לא תעשה. כן, ראינו מקודם שמקרא מגילה דוחה מצוות עשה, כמו תלמוד תורה או עבודה, אבל זה לא דוחה מצוות לא תעשה. וכבוד הבריאות כל כך חשוב שזה אפילו דוחה לא תעשה, מה שאומר איזה לא תעשה זה יכול להיות, כמו אם מוצאים מציאה, כן, מי שלמדה בה במציאה יודעת, שאם משהו מוצאים איזשהו מציאה, וזה תמיד חכם, וזה לא לפי כבודו לעשות, הוא לא צריך. כי כבוד הבריאות דוחה אפילו לא תעשה שלא תוכל להתעלם. Okay, זה דוגמה אחת. אוקיי, okay, גופה. עכשיו נחזור גוף הזה, חוזרים לגוף מה שנאמר מקודם, לגוף העניין. אמר רבי יהושע בן לוי, כך בכל הסמוך לו, בכל הנראה אמו נידון ככך, זה מה שלמדנו בסוף הדף הקודם. תנא, יש ברייתא הזה, סמוך אף על פי שאינו נראה, נראה אף על פי שאינו סמוך. לא רק סמוך ונראה, אבל יכול להיות מצב שזה סמוך ולא נראה, או נראה ולא סמוך. מה זה יכול להיות? בשלמה זה מאוד מובן, נראה אף על פי שאינו סמוך. משכח עליו כגון דיית ובראש ההר. אני יכולה להיות בראש ההר, לראות את העיר המוקף חומה. אבל זה לא סמוך בכלל, אני פשוט רואה בגלל שאני במקום גבוה. אלא סמוך אף על פי שאינו נראה, איך היא משכח עליו, מה יכול להיות מקרה? אם אני סמוכה, ברור שאני אראה. אז אמר רבי ירמיה שיושבת בנחל, לא, בדיוק ההפך מההר, יכולה להיות בנחל ולהיות סמוכה, אבל לא לראות. אבל בכל אופן, כל המקומות האלו הם דנים ככך. עכשיו אנחנו נזכיר כל מיני, נתחיל היום, נמשיך מחר, כל מיני דינים, זה היה משהו שרבי ישוע בן לוי אמר בעניין כך, כל מיני דינים שהוא אמר בעניין כך, ואז דינים אחרים שהוא אמר בנוסף. היום הכל יהיה בעניין כך, רק להבין, העניין שמוקף חומה מופיע בתורה. איפה זה מופיע בתורה? בדין מה שנקרא בתי ערי חומה. וכאן אנחנו מדברים, כשמישהו היה מוכר שדה בזמן התורה, זה לא כמו בימינו, זה לא סופי, כן? הכל חוזר ביובל, ותמיד יש לי אפשרות, לרוב אנשים מכרו כי לא היה להם כסף. אז נותנים הזדמנות לקנות את זה חזרה. Okay? ואם אני רוצה לקנות את זה חזרה, הוא חייב להחזיר. אלא אם כן אני גרה בעיר שמוקף חומה, ואז זה גם לא חוזר אליי ביובל, וגם יש לי רק שנה לקנות את זה חזרה, אחרי זה הם לא חייבים למכור לי את זה. אז עכשיו, מה נקרא ככך לעניין הזה, כעיר מוקף חומה? אז אמר רבי יהושע בן לוי, כך שישב ולבסוף הוקף נידון ככפר. לעניין דין בתי ערי חומה, זה לא קשור למגילה, אם זה היה כך, שהתיישב כמו כך, לא עם חומה, ואחרי שזה התיישב, העיר, אז הוא כף, זה נידון ככפר. אין לזה דין בתי ערי חומה לגבי כל הדינים שהזכרתי.
מי טיימא דכתיב, איש כי ימכור בית מושב עיר חומה. עכשיו, איך מסבירים את זה? מושב עיר חומה, המושב מתאר את העיר חומה, שזה אומר שהוא כף ולבסוף ישב, ולא שישב ולבסוף הוא כף. המושב עיר חומה, שזה התיישב כעיר חומה, ולא שהתיישב קודם ואז הפך לחומה. דין הבא, אמר רבי יהושע בן לוי, כך שאין בו 10 בטלנים, נידון ככפר. עכשיו חוזרים לעניין מגילה, אם אין 10 בטלנים, יש דעות שונות מה זה, רש"י אומר שמדובר 10 אנשים שיושבים בבית הכנסת כל היום, ובעצם תמיד נמצאים שם, שיש תמיד מניין קבוע כזה, אז דינו, אם אין 10 בטלנים, אפילו אם זה עיר גדול, אם כן, מוקף חומה או מה, זה נידון ככפר. אז החכמה שואלת, מה יקמש בלן? איזו עיר? תנינה, למה צריך להגיד לנו את זה? הרי רבי יהושע בן לוי הוא אמורה, הוא לא יגיד לנו דבר שכבר נאמר במשנה, הדבר הזה נאמר במשנה. שנראה בהמשך בדף ה', איזו עיר גדולה, כל שיש בו, יש בה 10 בטלנים. אנחנו לא מדברים דרך אגב, מה שהזכרתי מקודם על החומה, מדברים על העיר לעומת הכפר שראינו במשנה. אז אומרים, פחות מכאן הרי זה כפר, אז זה כפר נאמר, אז מה הוא מחדש? כך הצטריך עליה, אף אגב דמיקללה מאלמה. אפילו אם היו אנשים, היו הרבה אנשים, ו... רק שנייה, אפילו הכי בעינן קפואים, כן. אפילו אם יש אנשים שבאים מרחוק, אני גרה בעיר שעם המון אנשים שבאים מכל מיני מקומות. עכשיו, אם הם לא קפואים בעיר ומהעיר הזה שהם בדלנים, זה לא יעזור. אוקיי? זה לא מספר, זה לא עניין כמות האנשים, אלא 10 אנשים שמקומיים שהם 10 בדלנים. זה משהו מחדש. ואמר רבי יהושע בן לוי, הלכה האחרונה על היום, כך שחרב ולבסוף ישב. מה אם נחרב, נשבר החומה, ובנו את החומה שוב, אם זה נקרא מוקף חומה או לא מוקף חומה. אז נידון ככך, אז כן, אוקיי? אם זה חרב ולבסוף ישב, אז כן. אז כמו שואלת, מה זה חרב? אילה אם החרבו חומותיו, כמו שהסברתי, זה בעיה. ישב אין, לא ישב לא, כאילו רק אם הוא בנה את החומה, אבל לא אם הוא לא בנה את החומה, באמת, והתניה. כן, זה נשמע, אם זה פעם היה עם חומה, ואז כבר נשבר החומה, ורק אם בנו את החומה, אז זה חוזר להיות נידון כחומה. אבל כתוב בברית, רבי אליעזר, רבי יוסי אומר, אשר לא חומה, כאן שוב מצטטים את הבתי הרי חומה, כאן יש מילה מוזרה, לא נכתב למד וו א', שזה שילוב בין לא ולא, לא עם וו ולא עם א'. אז דורשים, אף על פי שאין לו עכשיו, והיה לו קודם לכן, זה עדיין נחשב חומה, אשר לא חומה, דורשים גם לא וגם לא. לא היה לו, אבל לא אין לו עכשיו. זה עדיין נחשב כעיר עם חומה, אז זה לא יכול להיות המובן, אלא מי חרב שחרב מ10 בטלנים. מדובר שהיה עיר עם 10 בטלנים, ואז כבר לא היו לו 10 בטלנים, רק אם זה חוזר להיות עיר שיש בו 10 בטלנים, נידון אותו כעיר שיש בו 10 בטלנים, אבל אם לא, אז לא. זה כנראה הכוונה, ולא קשור לעניין החומה שנשברה או ונבנתה וכו'. כן, נמשיך הלאה עם דעות של רבי יהושע בן לוי, ובזה סיימנו להיום, שיהיה יום טוב לכולם.